בעוד רגעים אחדים יכריזו שרי הבריאות של מדינת איחוד האמירויות הערביות ומדינת ישראל על שיתוף פעולה במאבק הקורונה. שיתוף הפעולה הזה יהיה בתחומי המחקר והפיתוח, הטכנולוגיה, בתחומים שישפרו את הביטחון הבריאותי באזור כולו. זוהי תוצאה של מגעים ממושכים ואינטנסיביים בחודשים האחרונים, זה יביא ברכה לרבים באזורנו. ככל שאנחנו חזקים יותר, ככל שאנחנו עוצמתיים יותר, ככה אנחנו מרתיעים את אויבינו ומקרבים את ידידינו.